יש איזושהי טעות שזה מגיע למשלחי מנות ומתנות לאביונים. יש לנו 4 מצוות שאנחנו מקיימים בפורים. הראשון, קריאת המגילה. השני, מתנות לאביונים. השלישי, משלחי מנות. והרביעי, סעודת פורים. עכשיו, רוב האנשים משקיעים הרבה כסף בסעודת פורים, יינות משובחים, 300-400 שקל בקבוקי יין, בשר משובח. משלוחי מנות מוצאים 100 שקלים, אם לא יותר. אבל חז"ל אומרים לנו שמוטב שירבה ממתנות לאביונים מאשר שירבה ממשלוחי מנות ושירבה בצורכי הסעודה. ולכן אותם אנשים שנותנים מעט מאוד כסף למתנות לאביונים ומוציא הון תועפות על סעודת פורים ועל משלוחי מנות. ושוב, ודאי שיש מצווה להרבות בסעודת פורים וכן במשלוחי מנות, שכל המרבה הרי זה משובח. אבל הרמב"ם כותב שאין שמחה גדולה ומפוארת יותר מאשר לשמח לב יתומים ואלמנות, שנאמר להחיות רוח שפלים ולהשיב לב נידקים. ולכן, דבר ראשון שאדם עושה אחרי המגילה ואחרי התפילה, שיתרום מתנות לאביונים. כמה יתרום? המינימום שאדם יתרום זה כשיעור סעודה, 160 גרם, בערך 5-10 שקל לכל אביון, וצריך לתת לשתי אביונים. אבל ודאי שיש עניין להרבות יותר מזה, שיש סעודה גדולה וחשובה. השיעור הזה לפי כל אביון. אם יש אדם ש30 שקל זה נחשב סכום מכובד עבורו, אז ניתן לו 30 שקל. כמה שאדם יכול להרבות במתנות לאביונים, טוב שירבה בזה מאשר שירבה ויוציא הרבה הוצאות על הסעודה, ולא יישאר לו שום דבר על המתנות לאביונים.